המאזינים והמאזינות שלנו, תודה שהצטרפתם לעוד פרק בפודקאסט של יאיר ונועם. והיום אנחנו עם אושרת ינקו, מנהלת חטיבת הנעורים בבית ספר אורט שלומי, והיום בפרק נדבר על העברת בית ספר במלחמה. שלום אושרת. מה שלומך? בוקר טוב, מה שלומכן? אנחנו בסדר. היום אנחנו בתקופה קשה, וכולם מודאגים מאוד. אז איך את מרגישה בתקופה הזאת של המלחמה? אני גרה בגשר הזיו, זה קרוב מאוד לשלומי. אנחנו 5 נקודה קצת, אז לא פונו. היישוב שלנו לא פונה. אני נמצאת בסיטואציה שאני לא משחררת את הילדים שלי בלי לדעת שהם נמצאים במקום עם מרחב מוגן. אז כן, אני מודאגת, אבל אני לא בהיסטריה. כבר עברתי מלחמה אחת עם הילדים שלי בלבנון השנייה, אז אני יודעת להגיד שחוסן רגשי ונפשי של ההורים מאוד עוזר לילדים לעבור את התקופה הזאת. אני בעיקר דואגת לילדים מבחינה רגשית, גם לילדים שלי, גם לתלמידים שלי. מאוד מאוד חשוב לי שיהיה להם מקום להוציא, לפרוק, קצת כמו שאנחנו עושים. נכון. בואי תספרי לנו קצת איך התחיל התהליך של העברת בית ספר משלומי לחיפה ולעוד אזורים שונים. האמת שהמלחמה הזאת תפסה אותי לא מוכנה. כולנו. כן, צודקת. הבת שלי היא תצפיתנית לשעבר. היא שירתה באוגדת עזה, הייתה ברעים. באותה שבת, היא הייתה אמורה בעצם לעשות שבת אחת אחורה, ערב סוכות. אני רגע מכניסה אתכם אליי קצת הביתה, אם זה בסדר. בטח. אז ערב סוכות אני מארחת באופן קבוע, זה תמיד החלק שלי. וכל המשפחה הייתה, וליאור שלי הייתה עם ימי מחלה, הייתה אמורה לעלות לבסיס ביום שישי, שהיה ערב חג, ואבא שלה אמר לה, עזבי, תמשכי את הגימלים שלך, ותישארי איתנו, כל המשפחה פה. ואני אמרתי לה, עזבי, ליאור, אם את צריכה בשביל זה לדפוק מישהו, כאילו במרכאות כמובן, אלא שמישהו יקפיצו אותו בשביל שיעשה שבת, אז עדיף שלא, והיא נסעה לבסיס, וזה לדעתי הנס שקרה לה, כי היא בעצם עשתה שבת אחת קודם, ובשבת הארורה הזו היא הייתה בבית, עם החבר שלה שהוא גם חייל בגדוד, הוא נמצא שם בחיל איסוף, הוא כרגע נמצא בעזה, ברגעים האלה שאנחנו מדברים, וכל הגל הזה שעטף אותי בחודש הראשון, לא הייתי עסוקה בבית הספר, הייתי עסוקה בחיים שלי, ומה קורה עם הילדים הפרטיים שלי. את החלקים של בית הספר עשיתי מאוד טכני. זאת אומרת, אוקיי, פינו, אוקיי, אני הולכת לבקר, אוקיי. גם כשבאתי אליכם לחיפה, חלקכם הייתם במלונות בחיפה, לא הבנתי למה הילדים לא יורדים לראות אותי. כאילו הייתי מאוד מאוד עסוקה בי. מנהלת מגיעה, אף אחד לא בא... אבל רגע לא ראיתי שבעצם גם אתם נמצאים באיזושהי מצוקה איומה, ושאתם נמצאים בחדרים שלכם ולא רוצים לצאת, כי אתם באיזושהי... לא כולם, כן? אבל הרוב באיזה הלם גדול. וככה התחילה בעצם המלחמה מבחינתי. ברגע להבין מה הצרכים של האחר, מבלי לוותר על הצרכים שלי, אבל רגע, מה בית ספר צריך? ואחד הדברים שגיליתי, וזה ככה לשאלה שלך, לבניית המתחמים, גילינו ביחד, אופיר ואני, כי אנחנו ככה שותפים לכל התהליך הזה מאוד ביחד, שמה שהכי נכון, זה לא שתלמדו מרחוק, זה שנרגיש אתכם קרוב, ושתרגישו שייכות, ושהעיניים שלנו יהיו עליכם, ממש ממש מקרוב. ולשמחתנו, הצוות שלנו מאוד שיתף פעולה עם הדבר הזה, כי יש גם דרכים אחרות, שהצוות נמצא במקומות אחרים, ומלמד בבתי ספר אחרים, וככה בעצם נוצר המרכז הראשון שנולד, שזה היה בריאלי, אם אתם זוכרים. נכון, כן. שזה היה מיוחד אחר, כי בעצם היינו צריכים בעצם להפריד, והיינו רק החטיבה והתיכון ביחד, והיו מורכבויות אחרות, והיינו ממש מעט שם. וגם הצוות, הנסיעות, וכל הלוגיסטיקה שמטורפת בתוך הדבר הזה, ובמקביל יש לנו עוד מתחם בכרמיאל, שאתם פחות חשופים אליו, כי זה התלמידים המחוננים. ועל זה נוסיף שאוכלוסייה גדולה יותר הייתה מפוזרת בכל הארץ. זאת אומרת, 40, עוד 70, וכל שאר החטיבה מפוזרת. ככה זה התחיל. אילו רגשות היו לך שהודיעו לך שאת צריכה להעביר את הבית ספר לחיפה? אני אגיד שעד עכשיו אני מרגישה שאין לי בית. אין לי משרד. משרד כמטאפורה. כמקום שהילדים באים אליו, שהמורים באים אליו. שהרגשת בו בנוח. שהרגשתי בו בנוח,
שלא הייתי צריכה לבקש רשות אם אני רוצה לעשות שיחה עם הורים, אז אני צריכה לתאם מראש. אנחנו עורכים פה. גם ברמת הנשיא אגב, וגם בכרמיאל, שכרגע אנחנו בבית ספר שהוא שלנו, אני עדיין מרגישה שם האורחת, כי זה לא הבית ספר שלי. אז מאוד קשה לי. זה החלק שהכי קשה לי בו. וגם אין לי את הצוות שלי, במלואו. כל פעם אני פוגשת חלק אחר. כאילו אני כל פעם צריכה להשלים פאזלים. ככה אני מרגישה. כן, זה לא ממש ריאלי. אז בזמן שסידרת את הבית ספר בחיפה, גם אמרו לך שיש תלמידים שמפונים לטבריה, לירושלים, ובכלל אחדים לערים אחרות. איך הצלחת במקביל גם לסדר את הבתי ספר שם, ולדאוג לכולם? היו לך קשיים? כן, מאוד, כן, בוודאי. הגיתי איזשהו רעיון יצירתי, אני אדם יצירתי, זו תכונה מאוד חזקה שלי. השתמשתי בה במסגרת החוסן האישי שלי, והמצאתי משהו שנקרא חינוך גיאוגרפי. זאת המצאה, אין את זה. זה אומר שאם המחנכת שלך היום היא X, והיא פה, אז היא כבר לא המחנכת שלך פה, אלא היא מחנכת של אזור. ואז זה מאוד הקל עליי את הניהול של הדברים. זאת אומרת שבירושלים יש לנו את עמי היקר, שהוא כרגע במילואים, ואת כל האפטרים שלו הוא עושה במתחם בירושלים, באורט גבעת רם. לא ידעת. איזה יופי, לא? כן. והוא מאוד מאוד מחובר לתלמידים שם, מכיתה ז' ועד י"ב, אבל הוא אחראי על החטיבה. ומעיין, מכירה את מעיין? היא אחראית על טבריה, לדוגמה. והיועצת, הרי לכל אזור צריך שתהיה גם יועצת. אז יש את ליליאן שאחראית על טבריה וירושלים. ובקרמיאל יושבת הסגנית שלי רבית ומנהלת את קרמיאל. וזה מאפשר לי לגעת ביותר. אני מגיעה פיזית, אני מבקרת בירושלים. בירושלים ביקרתי בתחילת המלחמה כל שבוע, יום בשבוע. זה קריאה, כי זה נסיעה וזה גם להיות שם. זה אינטנסיבי, כן. מאוד אינטנסיבי, מאוד אינטנסיבי. וגם אתה לא תמיד בא לשמוע רק את הדברים הטובים. אתה מן הסתם מגיע, וכל מבול הבעיות מגיע אליך. כן. וגם לא תמיד אתה יכול לפתור אותה מיידית. אבל כן, המגע הזה עם האנשים ועם המשפחות, הוא נותן לי כוח. הייתי יושבת איתם בחדר האוכל ואוכלת איתם, זה נותן לי כוח. שאנחנו יושבים ביחד, כי כאילו כולנו שותפים לאותו גורל. כן. אז זאת הדרך שלי הייתה להתמודד עם זה, פשוט לפזר את האחריות ולאסוף אותה במקביל על ידי החינוך הגיאוגרפי. בכל המצב המאתגר הזה, את דואגת לכולנו. תרצי לשתף אותנו איך את מתמודדת בימים אלו? בכל זאת, את גרה באזור שסופג הרבה בזמן המלחמה, ואתם לא מפונים. נכון. מותר להגיד שאני כבר חודש עושה פילאטיס, וזה מאוד מאוד עוזר לי. לכי על זה. מאוד עוזר לי, פילאטיס מכשירים. התנגדתי טוטלית לעניין הפילאטיס, כי זה שקט, ואני לא בן אדם שקט. אבל כנראה שהגוף שלי היה צריך את השקט הזה. ומצאתי את עצמי ככה מתמסרת למוזיקה. אני מאוד אוהבת מוזיקה גם בשגרה, עוד טיפ לחוסן שלי. מוזיקה היא עושה המון, עושה פלאים. והסיפור הזה של לעשות פילאטיס, ולהיות עם אנשים שהם לא עבודה, ורגע להתרכז בעצמי במשך שעה שלמה, זה המקום שנותן לי כוח. איזה יופי. את יכולה אולי לשתף אותנו בחלק מהקשיים שצוות המורים מעלה, ומה הוא מרגיש, כי הוא גם חלק בכל האינטנסיביות הזאת. את יודעת, האמת שנורא מסקרן אותי לשאול אותך מה את חושבת שהמורים, מה הקשיים שאת חושבת שיש למורים? אני חושבת שאולי קשה להם לראות את התלמידים שלהם במצב כזה, וגם חלק מפונים, חלק מהמורים. כן. זה מאוד קשה לראות את הילדים שהיית רואה כל יום, והיית מחנכת שלהם במצב כזה, זה באמת לא קל. מה את חושבת, יאיר? גם אני חושבת שזה קשה. יש כמה מורים שגם מגיעים לפה לחיפה. זה גם מאוד קשה, יש לפעמים שעתיים נסיעה לפה. כן, מאוד קשה. זה בדיוק הדברים שהם מעלים. זה אומר שאתם מרגישים את המורים, וזה מרגש אותי מאוד. אחד הדברים הקשים ביותר זה הנסיעות של כולנו. היום רצינו להתחיל את זה יותר מוקדם, ואמרתי לרזיאל שאין שום סיכוי שנגיע לפני 9:15, כי אנחנו תלויים בפקקים, זה לא שיש בעיה. אנחנו יוצאים בסביבות 7:45 מהבית. ולכולנו יש משפחות, וצריך לפזר ילדים וכו'. אז זה באמת קושי אחד שיאיר, את ממש צודקת. אני אגיד לך, נועם, שהמקום של המורים זה כמו המקום שלי, המקום הזה של חוסר שליטה. אתה פתאום, מזה שאתה אחראי על כיתה, מחבק אותה, אתה אחראי עליה מאלף עד תף. אחת המורות שיתפה אותי הבוקר, שהיא פתאום גילתה משהו על תלמידה שלה, שלומדת במקום אחר,
והיא אומרת, איך פספסתי את זה? איך לא ראיתי את זה מול העיניים? כי היא לא איתך, אז לא יכולת לזהות ולראות את זה. וזה כאב עצום. זה כאב של פספוס כזה. עכשיו, חלקכם כבר זהו, עוד דקה כבר לא פה. ובא לי נורא נורא להחזיק את זה. כי אין לי מספיק מכם מהטטים. אז כאילו... וכיתות זין, שאני בכלל לא מכירה. אז גם החוויה הזאת היא גם של המורים. שהם לא מכירים מספיק את כיתות זין, שעוד שנייה טטים הולכים והם לא... החוויה הזו של השייכות אנחנו גם בתור טטניקיות, זה נורא קשה ככה לסיים בעצם את השנה האחרונה שלנו בחטיבה, וזה לא ממש רגיל לנו. נכון. כן. שאלות ככה לסיכום, מה את חושבת שיקרה ביום שאחרי? איך נחזור לשלומי? איך הבית ספר יתנהל? שאלה קשה. כשאני אומרת למורים שלי שלפני אוקטובר אנחנו לא חוזרים, הם מתעצבנים עליי. אבל אני בן אדם מאוד מאוד רציונלי וריאלי, ואני גם נמצאת באזור, אז אני יכולה להגיד שאני לא רואה אותנו חוזרים ופותחים את השנה בשלומי, אבל הלוואי ואני טועה. ולכן יכולים להיות שני מצבים שאני חושבת שיכולים לקרות. כן, יכול להיות שגדולים ממני יחליטו אחרת. האחד זה שאנחנו נתאחד באיזשהו אופן באמצע הדרך, כי רמת הנשיא שמארחים אותנו כרגע בשנה הבאה יגדלו, הם בית ספר ששנתי. לא בטוח שיהיה לנו פה מקום. הלוואי וכן. ואז הלוואי ונצליח למצוא איזושהי אכסניה שיכולה לקבל אותנו לפחות לפתוח את השנה. ולי מאוד חשוב, הכי מהכל, במצב השני, זה שכולם יבואו איתנו. וזה משהו שאני לא יכולה להיות אחראית עליו או לקחת עליו בעלות. כי אם לא כולם יבחרו לחזור ולהיות ביחד, וחלקם ירצו להישאר במקומות שהם גרים היום, מכל מיני סיבות, אגב, מסיבות של פחד, של חשש, של חוסר רצון, כל מיני, לא בהכרח דברים שתלויים בנו, אז יהיה לי עצוב. כי המשמעות של זה שאנחנו נהיה פחות. טוב, אז לסיכום, תודה רבה אושרת, היה מאוד מעניין לראיין אותך. תודה רבה. תודה רבה לכל המאזינים והמאזינות שלנו. תודה לכן. נשמח שתאזינו לעוד פרקים בפודקאסט. המשך יום טוב. תודה רבה, תודה.